עסקנו בפרק ט' בנושא קדושת ישראל, וראינו בסעיף ח', ונעשה עוד לפני כן בסעיף ז', שעיקר המושג קדושה מתגלה בארץ ישראל. ראינו שהקדושה זה שהקודש העליון מתפשט בתוך החיים, זאת הקדושה. הקודש הוא מופשט, הוא האור, והקדושה היא ההתפשטות וההתגלות בכל החיים, וזה מתגלה בעיקר בארץ ישראל, שזאת ארץ טהורה, וארץ שבה הקדושה מתגלית בכל מקום, כמו שראינו בסעיף ח', הגוף קדוש ממש קדושת הנשמה. ואנחנו הולכים עוד צעד אחד עם הקדושה, שלא רק כמו שסעיף ח', שאין צורך להרגיז את הגוף, אלא אפשר לחבר, להעלות את הגוף, כי יש קדושת הארץ. כלומר, שהגוף יכול לשתף פעולה עם הנשמה. אלא יותר מזה, שאפשר לעסוק רק בגוף. זאת אומרת, לא רק להעלות את הגוף. אלא עד כדי כך יש קדושה שאפשר בארץ ישראל לעסוק כאילו רק בגוף. מה זה לעסוק בגוף? היינו אומרים, לעסוק בגוף, הכוונה בעניינים, בצרכים של הגוף. טוב, הצרכים של הגוף אפשר להבין שהם קדוש, שאפשר לחבר אותם לעניינים רוחניים, זה צריך, זה עוזר. אבל באמת מושג הקדושה עולה מעלה. מצווה לטעום בפה מלא מתענוג מתיקות. זאת אומרת, לא מדובר פה על צרכים, לא מדובר פה על מה שאין צריך, אין ברירה, אלא על דברים שהם תענוגים. על מתיקות, מתיקות לא צריך, אפשר להסתדר בלי מתוק. והרב אומר שיש מצווה. זאת אומרת שארץ ישראל היא ארץ חיטה ושעורה, ארץ חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון, זית שמן ודבש. רוב השבחים של ארץ ישראל זה דברים שהם לא חיוניים, אפשר להסתדר בלעדיהם. אפשר לאכול חיטה וירקות, וזה מספיק. חמישה מינים של נשתבחה בהם ארץ ישראל, הם דברים שקשורים למותרות החיים, לתענוגים של החיים. יין, רימונים, תאנים, דבש, תמרים. ארץ ישראל שבחה ארץ זבת חלב ודבש. תגיד, ארץ שבסדר, שאפשר ללמוד תורה שם, וזה בסדר, יש תנאים טובים. החדר אוכל עובד בסדר, אפשר ללמוד תורה בשקט, יש אוכל, כל טוב. מה דבש? מה זה עוזר דבש עכשיו? ממתי אנחנו צריכים דבש? הרבה חלב, הרבה דבש. מה אנחנו צריכים חלב ודבש בכמויות? מה צריך שינזול? מה דבש, תאנים ותמרים? מה זה? למה זה שבחה של הארץ? זה שבח של ארץ ישראל? ועל זה דווקא מברכים ברכה מעין שלוש? ועלינו תוכה ונוכל מפריה ונסבה מטובה. על מה? דווקא על הדברים שהם מתיקות, על עוגות ועל דבש ועל פירות ועל צימוקים, הדברים כאלו מתוקים, ועל יין. זאת אומרת שאנחנו רואים שמתברר דרך ארץ ישראל עומק המושג קדושה, שקדושה זה שהקודש, מה זה הקודש? הדבקות בהשם. הדבקות בהשם זה העונג הכי גדול. הדבקות בהשם זה האהבה הכי גדולה. שהקודש הזה, הדבקות בהשם, מתפשט, כל כך מתפשט, שכל ענייניה של ארץ ישראל הם דבקות בהשם. כי זה זיו הערה, זיו זה הערה של קדושה, רעננה של ארץ ישראל. זאת אומרת שבארץ ישראל מתחדש חידוש גדול, שהתענוג הרוחני של הדבקות בהשם מתגלה בתוך התענוגים הגשמיים.
הסודה של ארץ ישראל. המקור, אומר הנביא ישעיהו, למען תסבאו וינקתם משעות תנחומיה. טוב, אז זה אפשר להגיד לסבוע, אומר ישעיהו, תסבאו. לא, אומר ישעיהו, למען תמוצו והתענגתם מזיו כבודה. אומר ישעיהו, אתם צריכים לבוא לארץ ישראל ולהתענג, כי יש בארץ זיו. קדושה שמתגלה בפירות, כמו שכותב הבח על הברכה מעין שלוש. זאת אומרת שיש פה חידוש גדול, שמתגלה רק בארץ ישראל, בעוצמה שאין כמותה. וזה החידוש הכי גדול שעם ישראל הולך לחדש בעולם. החידוש הכי גדול, כמו שראינו גם בסוף פרק ח', שזה הפנים החדשות לכל התרבות האנושית, אבל פה זה אפילו עוד יותר מזה, שהחידוש הגדול ביותר שאנחנו מחדש זה שאנחנו הולכים להתענג. שהכל זה התענגות על השם. אם בחוקותיי תלכו, מה זה בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתורה. נכון? אם בחוקותיי תלכו ותהיו עמלים בתורה, אז מה אני אתן לכם? עוד מסכתות, עוד חלקים של השלום, תנאים טובים, לא. אתן לכם בציר. מה בציר? מה אנחנו צריכים את זה? בחוקותיי תלכו, רוצים לעמול בתורה, אתן לכם בציר. מלא יין. מלא תירוש, כמויות של יין יהיה לכם, כמויות של פירות מתוקים יהיה לכם, דבש, חלב מלא. למה צריכים את זה? זה לא צריכים, זה תענוג. אומר הנביא יואל, שכל ההרים יתמלו עסיס, הגמרות יתמוגגנה, מלא מלא, מה זה? צריכים להודיע לכל העולם כולו, לעלובי הגלות האפלה. כי הצינור של החיים המלאים שפע אור, כן, האור מגיע ממרומים, זה האור, זה הקודש, אבל האור הפך להיות חיים, האור הפך להיות נעימות של קדושה. זאת אומרת שהקודש העליון מתגלה כחיים, כקדושה. זה נקרא ארץ חמדה. ארץ חמדה, כמו ארץ שבה הקודש חי, חמדה, ארץ חמדתו, כמו שהתורה נקראת כלי חמדה. זאת אומרת, שבת זה יום של קדושה, של נחמד מכל ימים. זה החל להיפתח, התחיל המהפכה, זה תהליך, זה תהליך. הניצנים נראו בארץ, אנחנו בהתחלה. אנחנו אומנם בהתחלה, אבל אנחנו רואים את הכיוון. שארץ ישראל נותנת פירותיה בעין יפה. מוזר מאוד שככה הגמרא בסנהדרין רואה שזה הסימן לגאולה. תגיד, סימן לגאולה שיש בית כנסת בארץ ישראל, שיש בית מדרש בארץ ישראל. לא. אתה יודע מה הסימן של הגאולה? יש פירות מתוקים בארץ ישראל. הרבה פירות מתוקים בארץ ישראל. זה המהפכה. זה סימן לגאולה. ואם אני רואה את זה, אז סימן שזה המהפכה הולכת ומתרחשת. כי המהפכה של הגאולה, מהפכת קדושת ארץ ישראל, זה שהגשמיות פה היא מלאה מתיקות קדושה. הניצנים נראו בארץ. עת הזמיר הגיע. כל מה שקורה בארץ זה הכל שירה גדולה. זמיר, מלא זמירות. כל הארץ כולה זה זמירות, מכנף הארץ זמירות שמענו. כל התור נשמע בארצנו. זאת ארץ נעימה, זה ארץ ש... מותאמת לגמרי לעולם הרוחני, וארץ הנבואה, זה ארץ הקדושה, ולכן היא כבר, אתה רואה שמתחילה לפרוח, היא אומרת בואו, היא קוראת לנו לבוא, דורשת את בניה, פושטת זרועותיה אליהם באהבה. על כל פשעים היא מכסה באהבתה. לא כל מי שעולה לארץ יודע שזה עניינה של הארץ, לא כמו שיודע, עולה לארץ יודע שהוא בא בגלל שזה ארץ חמדה טובה ורחבה, אבל על הארץ ישראל סולחת לו, העיקר שיבואו כולם, עם הזמן לאט לאט זה יקרה. שובו שובו בנים גולים, בנים נידחים לחיק אמכם. שובו וזכרו אל חיים מחוללכם, וזכרו את נעימות מתיקות עוז אהבתו. זאת המטרה. המטרה של כל התהליך הגאולה, שיבת עם ישראל לארצו, זה אהבת השם.
כמה השם אוהב אותנו, כמה מתוק האהבה שהשם אוהב אותנו, וכמה מתוקה האהבה שאנחנו אוהבים אותו. זה מטרת כל הגאולה כולה. ידידות, ידידות, שיר השירים, מתיקות, מתיקות של אהבה. הוא מביא פה פסוקים, רמזים לשיר השירים, בבית אמנו, חדר אורתנו, פה נולדנו, זה ארץ ישראל. חלק מהפרשים בשיר השירים, בתחילת פרק ח', כך מפרשים. מתנחה כאח לי, יודע כשדי מי וכו'. בית אמי וחדר אורתי, וחלק מהפרשים מסבירים הכוונה, בואו נבוא לארץ ישראל, לציון, שזה המקום שלנו. הנה הוא מייחל לגלותה לנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות לנו את כל האהבה שהוא אוהב אותנו, והיא מחכה כבר הרבה שנים האהבה הזאת להתגלות, והיא יכולה להתגלות רק פה. ואם כרגע בראשית הגילוי יש רק קווי אור דקים, זה ההתחלה של ההתחלה, נכון? שם קווי אור דקים. לאט לאט. במהרה תפרוץ האור. האור יהפך לאורה. כמו שראינו כבר שהתוכן העליון מתגלה בסוף כאורה. אורה. מתפשט. כמו שנקרא בפורים ליהודים הייתה אורה. זה לא הקודש העליון הנסתר, אלא מתגלה. כן, שהאור הופך לאורה. לשמחה, ולא רוחב ארצנו, ארץ טובה ורחבה. כי עמנואל, שהקדוש ברוך הוא, הקדושה מתגלה עמנו בכל מקום. נמצאת בכל מקום בארץ ישראל, זאת המהפכה של אהבת השם, אהבת הדבקות בהשם על ידי הקדושה, קדושת ארץ ישראל. באמת, המערכה של אורות ישראל היא מערכה מאוד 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 יסודית, מאוד מסודרת, זה אחד הספרים הכי מסודרים. מדויקים, ככה פסקה אחרי פסקה, נושאים מאוד מדויקים, ברוך השם זכינו ללמוד, אני לא יודע, אולי זה 100 שיעורים, אני כבר לא סופר, אבל זה באמת מאוד מסודר. בסדר, למדנו את כל אורות התחייה, וגם מערכה של ארוכה של הגאולה, ופה זה מערכה שממש מאוד מאוד שיטתי, שהרב עוסק בכל המושגים הכי יסודיים של עם ישראל, קדושת ישראל, המצוות, תורה, הכל, הכל מסודר, מסודר, פסקאות קצרות, עם כל מילה מאוד בסלע, וזה באמת מערכה מאוד חשובה, מאוד, מאוד מובנית שלנו, של לימוד האמונה. מי שלומד אורות ישראל עוד פעם ועוד פעם רואה איזה בניין אמונה מאוד מוצק, נבנה לו בהרבה תחומים בחיים, ואז ברוך השם שזכינו פה בארצנו הקדושה ופה במקומות הנפלאים האלו ללמוד בשמחה, במתיקות, את התורה, ומה חשוב באמת זה המתיקות. ראינו פה בפסקה שהרב מדיבר על המתיקות, וזה באמת הדבר החשוב, שהעניינה של ארץ ישראל, וזה מה שכל הזמן אנחנו רוצים להוסיף, של לימוד התורה במתיקות. כל הזמן צריך להתאמץ על זה, להשקיע בזה, ולשמוח בזה, ולהעצים את זה, שכמה שיותר לימוד התורה יהיה במתיקות. זה היצירה הגדולה שצריכה, שאנחנו רוצים ליצור פה בארץ ישראל. שפה מתוקים מדבש ונוף וצופים. זה לא סתם שדוד אומר את הביטויים האלו. מה, מדבש, צופים, דעת, צריך ללמוד תורה. לא. זה הנושא שלנו. הנושא שלנו זה המתיקות של התורה. שללמוד תורה המתיקות, של להתענג על כל מילה, להתענג על כל בירור, להתענג על כמו שלוקחים משהו מתוק, מגלגלים אותו בפה, אז כל מילה וכל אות וכל ודימויים ומשל, כל להתענג על זה, שיהיה מתוק בפינו, לאכול ולפעול לוס בנחת וליהנות מהתורה, להתענג על התורה. כמו פה בלימוד אמונה, בכל הלימודים, שלומדים תורה שבכתב, תורה שעל פה, שלומדים שולחן ערוך, שלומדים שנה ברורה, כל דבר שאנחנו לומדים, ומה זה אותו במתיקות, מתיקות, בנחת, מתענג, או איזה קושייה של הקצות, התענג על הקושייה, יש תירוץ של הטז, ממש להתענג על זה, להתענג על זה, לאכול את זה, כמו שאוכלים מאכל טעים כזה, להתענג, להתענג, הכל צריך להיות מתוק, מתוק. זה ענייננו, ככה אנחנו, זה עבודת השם שלנו. שאנחנו באתי לגני אחותי קלה, אריתי מורים בסמי, אכלתי ירים דבשי, שתיתי עינים חלבי, איכלו רעים, שתו ושחרירו דודים, ככה זה צריך כל התורה שלנו. ולא סתם רבי יוסף קארו, שהוא חכם של ארץ ישראל, חכם של זה חכמי ארץ ישראל, שהוא מסדר את עולם ההלכה, הוא קורא לזה שולחן ערוך. זה ככה, הוא רוצה שעצמנו אותנו לסעודה, בואו תקשיבו, בואו.
ערכתי, בוא, ערכתי שולחן, בוא, תאכלו. אכלו רועים, שטוב ושיחוד, אם תאכלו, צריך שיהיה ככה. שהכל יהיה מלא, מתוק, דבש וחלב, תחת לשונך. כל הזמן, ככה. ככה, ככה זה אהבת השם, ככה זה אהבת התורה. ככה התורה חודרת ללבבות, ככה היא עוברת מדי, מתפשטת בעם ישראל. ככה אף אחד לא יכול לעמוד בפניה. אף אחד לא יכול לעמוד לפני הקסם של התורה. כי אין מתיקות כמתיקות התורה. אין דבר כזה. וברוך השם זכינו לספרים של הרב, שמעבר לגאונות הגדולה של הרב והעמקות שלו, הרב זכה, זכה אותנו שהקדוש ברוך הוא דרכו הביא לנו מתיקות חדשה של תורה, עוד מתיקות של תורה. זה מתנה, זה מתנה גדולה, שלא, הרבה תלמידי חכמים יש להם, יש כאלו זוכים שהם כותבים תורה ובלשון שלהם דבש וחלב. זיכנו הרב להתענג על המילים שלו, להתענג על התורה, וזה ברוך השם שאנחנו זוכים עוד ועוד לעסוק בזה, כי זה בשביל זה באנו לארץ שלנו, זה אנחנו פה. אנחנו כאן להתענג על המתיקות של התורה, ועוד להתענג בעזרת השם על כל ארץ ישראל, להתענג על הפירות של ארץ ישראל, ממש להתענג, להרגיש את המתיקות. להתענג מהנוף של ארץ ישראל, מהמים, מהאדמה, מהאנשים של ארץ ישראל, שלראות את המתיקות, כל יהודי, להתענג על המתיקות שלו, כל מה שקורה, כל מה שקורה בארץ, שהכל להיות ככה, זה ענייננו. פה אנחנו פשוט באנו לכאן, להתענג. אז מתוך ההתענגות על התורה, מתיקות התורה, לאט לאט, שבזכות הארץ אנחנו זוכים לעוד ועוד מתיקות של בכל התחומים, אז ככה צריך. בכל המעגלים של החיים שלנו. ואין דבר שיכול לעמוד מול זה. ראינו היום במקרה בגמרא, במערל, בנצח ישראל, בישיבה, אז ראינו שמביא את תנא דעבוד רבי נתן, שאהרון, זה היה הכישרון שלו, אהרון הכהן, שהתורה שלו הייתה מלאה מתיקות. הוא היה, כל יהודי שהוא היה רואה אותו, גם הרשע הכי גדול, ככה כתוב בבית עבוד הרבה נתן, היה עובר לידו, הרשע הכי גדול, מיד אהרון היה ניגש אליו, אומר לו שלום, מלחוץ את היד, ומחייך אליו, ואומר לו הרבה אהבה, מתייחס אליו כי הוא הבן אדם הכי מתוק שהוא פגש בחיים שלו. ואז, אומר עבוד הרבה נתן, אחרי שהם היו נפרדים, אז אותו רשע היה מתחשק לו לעשות עבירה, ואז הוא אומר מה, לא נעים לי. ומה, אני אתבייש, מה, עוד פעם, אהרון הרי יקבוש אותי מחר, ושוב פעם הוא יהיה קיים מתוק אליי, מה, לא נעים, מה, אני אעשה עבירה לו מאחורי הגב? אז מהבושה שאהרון כל כך אוהב אותו, במקודות מתיקות, הוא היה נמנע מעבירה. כך אומר המדרש, שככה מצילים את עם ישראל מעבור. איך מצילים עם ישראל מביטול תורה, ומעבירות, ומטעויות, מהמתיקות. המתיקות של התורה, המתיקות של אהבת ישראל, המתיקות של אהבת ארץ ישראל. ככה מצילים את עם ישראל מכל התורה. ככה מתארים ורואים את הכל, כמו שרואים אצלנו. אז אנחנו שמחים, ברוך השם, ומודים לקדוש ברוך הוא, שזה זיכה אותנו ללמוד ביחד. אני חושב כבר כמעט למדנו את כל הספר, אני לא יודע כמו הרבה למדנו. מה? 7 שנים, את כל הספר. למדנו כבר את הכל? למדנו את כל הספר. אני לא עקבתי פה עם הכל. אתה יודע שאתה היחיד שסיים פה. למדנו את הכל, גם ישראל ותחייתו למדנו, כן? אני לא זכרתי. אז למדנו את כל הספר. מה? היה למדנו את הכל, כן? אה, באמת? גם אחרי הדעות, את הכל למדנו. טוב, אז זה ממש דבר גדול. כי זה קודש קודשים ראינו, אבל קודש קודשים. זה לא סתם. זה קודש קודשים. אז באמת תודה רבה לכם, שתעלו מעלה, שהקדוש ברוך הוא יעזור לכם ללמוד עוד הרבה תורה, באהבה ובסעירות, ולחוץ אומר אתכם בחוצה, לקדש שם שמיים, להביא ברכה בכל מקום, אשרי חלקכם, אשריכם, תודה רבה לכם, שרים שמח לכם. לא יודע, מה שאתם אומרים, מה שהרב אומר ואתם... חברים, יש לי פה, שלחנו את הרב, נקצת המחר. מגזימים בשביל מה צריך להגזימים.
כבר שנים שרם מגיע מזה שבוע בהתמדה נוסע בשבילנו עד אלון מורה, הרחוקה, כדי ללמד אותנו את תורת הגאולה. אחרי 7 שנים של לימוד ספר אורות עצמי להודות לרב לשבורה במהירים ולשיאים השונים. במהלך השירים עסקנו בעמקות ובהירות בסוגיות מורכבות שהולידו בנו רוח חדשה והבנה על סגולת ישראל ושליחותו. במתינות ובשלווה למדנו כיצד ללמוד את תורת הרב לצה"ל וכיצד להופכה לתנועת חיים. מכל שיעור אנו יוצאים בהתפעלות מגודל התורה שהרב מביא לנו ומהאמת הגדולה שמצופה מאיתנו לעיל בעולם כולו. בפשטות והענווה הרב מחדיר בנו דעת אלוקים גדולה משפיעה עלינו ממעיינותיו השופעים בתורתו המיוחדת. בנוסף לרובד של הדעת הרב גם מקנה לנו יראת שמיים ועמדות טובות וקורא לנו לעמול ולהתקדם בבניין האישיות על פי דרכה של תורה. נאחל לרב שפוץ ומעיינותיו חוצה ויראו עיני רבים, פורים שמח ותודה מעומק הלב, ישיבת אלון מורה. תודה רבה. אתם קצת מגזימים בכל דבר. אחד אני רק מסכים, שלפני הרבה שנים, הרב אליקים שביקש שנלמד פה, זה היה לפני 16 שנה. אז הוא, מה? אני הייתי בחבורה, למדנו מהר"ל. כן, לפני 16 שנה זה היה מיד, וזה מלחמת לבנון השנייה. ואז, טוב, עברו איזה כמה שנים, לא זוכר על השנתיים או שלוש, לא זוכר כמה שנים שלימדתי. ואז אמרתי לרב אליקים שאני, נראה לי שאני אפסיק. אז הוא אמר לי, למה? אז אמרתי לו, תראה, הנסיעה היא קשה, נוסע דרך חווארה, פקקים, וכל, הם לא משוגעים. היום יותר טוב, כי אז, עכשיו עשו באמצע, יש כזה קו הפרדה. בהתחלה לא היה שום הפרדה, הם פשוט נסעו, לא יודע, כאילו, הכל היה כזה, לא ברור אם אתה, אם התנועה נגד התנועה, הכל לא ברור בכלל מי נגד מי. בלגן אחד גדול, פקקים ובלגן, והיה נראה, כאילו, זה על כל נסיעה היה שיגעון. ואז הוא אמר לי ככה, אתה צודק, נכון, באמת, באמת זה מאוד קשה לאלון מורה, ביישוב הנידח הזה, אחרי חווארה, זה באמת מאוד קשה לגור, באמת נכון, אתה צודק, באמת קשה ללמוד פה תורה, וערבים באמת מונעים מאיתנו ללמד תורה, והם מצליחים לנצח אותנו, ערבים, שקשה לעבור אותה וללמד תורה, הוא התחיל לעשות לי את היסורי מצפון. שאני הפך, בסדר, הבנתי, כבר מאז אני לא מעז להגיד כלום. אבל באמת הרבה הכרת הטוב על זה שאתם מתמידים בתורה, וזה הכי חשוב, שתמשיכו לעשות חיל ולעוד מעלה מעלה. ומה שהרב יגיד, אני לא יודע מה שאתם רוצים שנלמד, אני לא יודע, יכול להיות שרוצים ספר אחר, או בכלל לא, אני לא יודע מה שאתם טוב לכם, אני לא יודע מה אתם רוצים. תחשבו. אני לא יודע, מה שאתם רוצים, אני לא מחליט. תחליט, תראו בנחת, תחשבו מה טוב לכם, ואז נלמד, ו... אז למדנו גם גבורות השם, התפארת ישראל. אני מרב למדתי נצח, גבורות, הגענו לפרק נצח, ואז אני כבר עזבתי, אז אני מרב... היה גבורות, נצח וגבורות. כן, זה גם היה חשוב, זה היה נכון. תפארת. תפארת גם למדנו. טוב, זה חשוב. לעבוד עם ה... לאט לאט לי וללמוד אל ה... עם התורה, לעמוד עם התאי גדולי ישראל. טוב, באמת תודה רבה לכם, לא נעים לי מכל הטרחה שלכם.